מצליח נגיד, גם איתי זה לא מצליח, אבל איתי נגיד שיש לי, איך להתקדם אולי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני מתקדם אחרי זה, כשאני נרגע. אתה רוצה לתת דוגמה יותר ספציפית? אם תתן דוגמה ספציפית, אולי נוכל להסביר לך משהו יותר ספציפי. מישהי נפגעת מאיך שאני מדבר אליה, אני לא רוצה להקשיב. הנה, נגיד עכשיו אמרת, היא נפגעת מאיך שאני מדבר אליה, מה העובדה ומה הפירוש? אמרת, היא נפגעת מאיך שאני מדבר אליה, נכון? אמרת את זה עכשיו? באופן יחסי? זה נכון שזה באופן יחסי, אמת, הלאה, מה עוד עובדה? איפה פה הרבבת לנו עובדה בפירוש? במשפט הזה? הנה, משפט תמים, היא נפגעה מאיך שדיברתי אליה, נכון? זה עובדה או פירוש? פירוש? למה זה פירוש? כי מה העובדה? אין עובדה, גם היא נפגעת זה לא עובדה. לא, בוא נניח שהיא נפגעה. למה זה לא עובדה? היא נפגעה, היא אמרה לך שהיא כועסת עליך. נגיד שהיא אמרה לך, אין, לא, בסדר, לא מדבר על זה, אין בעיה, היא חושבת והיא אמרה לך והיא נפגעה. מה עוד, איפה פה הרבבת עובדה בפירוש? תראה, אם אני אגיד לך, זה שהיא אומרת שנפגעה זה לא עובדה, זה רק פירוש, אז בזה בעצם יצאנו מהמשחק, נכון? אני אומר, לא, לא, בתוך המשחק של הנפגעה, ואתה לא רוצה שהיא תיפגע, בתוך המשחק הזה, איפה פה הרבבת עובדה בפירוש? אמרת, מי שנפגעה מאיך שדיברת עליה. מה פה העובדה, מה באמת היה ומה פירשת שהיה? שהיא נפגעה, זה עובדה, שזה... מה האמת? אוקיי, כן. זה שזה קרה בגלל שדיברתי עליה. אז מה אתה חושב, כולה משוגעת? לכן זה קרה? ברור שזה בגלל שדיברת, מה, סתם משוגעת? מה? אתה מנסה להסיר אחריות? אבל מה באמת קרה? שאיך שהיא קמה בבוקר היא צעקה עליך, או שאמרת לה משהו ואז היא צעקה עליך, מה באמת קרה? מה באמת קרה? מהרגע שאמרתי משהו. יפה, אז זה בגלל מה שאמרת. אז זה גם עובדה. זה לא שהיא פתאום אמרה, נכון? הייתם סתם סיטואציה. היא אכלה שלא. אה? היא אכלה שלא. אתה גם יכולת לא להגיד למה שאמרת. רגע, אז איך הוא אמר את זה? הוא אמר, היא נפגע בגלל מה שאמרתי. וזה כאילו... אני אומר שיש פה פירוש, זה לא האמת. זה לא האמת, היא לא נפגע בגלל מה שאמרת. בגלל איך שאמרת? לא יודע, אתה צריך למצוא. לא, מה אתה שואל עכשיו? אתה אמרת, היא נפגעה בגלל איך שדיברתי, נכון? כן. אני אומר שזה לא מדויק, אתה פשוט לא רואה את הדברים נכון, ואז אתה מסתבך איתם. תראה, זה מחויב שהיא נפגעה? כן, זה מחויב שאמרת? כן, אז מה אתה רוצה? אין פתרון. זהו. מחויב שאמרת, מחויב שהיא נפגעה. זה מה יש. אבל אני טוען שאתה גם לא ראית את הדברים נכון, היא לא באמת נפגעה בגלל מה שאמרת, זה לא האמת. כן, זה גם מה שהיא אומרת. לא, אין, אתה רואה? אני אומר לך, אתה לא מבין כלום אתה, איך אני יכולה לתקשר איתך, אתה אפילו לא מבין למה נפגעתי. יפה. נו, אז? אז מה האמת? למה נפגע? או שזה בגלל מה שאמרת, או מסיבה. אני לא אוהב אותו מספיק, לא יכול להיות. תתחלפי מקום עם מישהו. אפשר להחזור. זה לא יעזור. זאת אומרת, יום אחד אני יכול להגיד משהו והוא לא יפגע, ויום אחר אני יכול להגיד את אותו משהו והוא יפגע. יש פה משהו אחר, תקשיב. היא נפגעה בגלל מה שאמרת, זאת האמת? זאת האמת. בוא נראה מה קרה ומה פירשת שקרה. תקשיבו, זה דוגמה ללהיצמד לאמת ולהרבה עובדות ופירושים. מה באמת קרה ומה חשבת שקרה, אוקיי? מה קרה? מה שקרה זה שאתה אמרת משהו, ושאחר כך היא נפגעה, נכון? אמרה שנפגעה, אבל מי אמר שזה בגלל זה? אתה אומר, זה לא רק בגלל זה, אבל זה... אבל אלמלא זה, היא לא הייתה נפגעת, נכון? נגיד, נניח. אז בוא ניתן לך דוגמה. נגיד שאתה משחק בכדור. בחוץ, ילד משחק בכדור. איכשהו משחק בכדור, פתאום שומעים בום, אחד החלונות באחד הבתים שבור. אז מה אפשר לומר? האם זה יהיה אמת לומר שהחלון נשבר בגלל שהוא שיחק בכדור? זאת האמת? לא, זה בגלל שהוא שיחק בכדור והכדור עף למקום לא נכון. אז זה נשבר. יכול להיות שהוא שיחק בכדור והכדור בכלל פגע במישהו באיזה רכב נוסע, והרכב הנוסע עף את זה על הבית בכלל. גם זה יכול להיות. יכול להיות כזה דבר. מה אני בא להגיד? עובדה היא שאמרת משהו. עובדה היא שהיא נפגעה, אבל זה לא עובדה שזה בגלל זה. היא לא נפגעה בגלל מה שאמרת. היא נפגעה בגלל המשמעויות שהיא חסה למה שאמרת. להגיד, או בגלל מה שמשקף למה שאמרת. זאת אומרת, להגיד שהיא נפגעה בגלל מה שאמרת, זה נקרא להסתכל על הצורה.
להגיד לי נפגע בגלל המהות, בגלל המשמעות שהיא מייחסת למה שאמרתי, זה נקרא להסתכל על המהות. מהות, צורה, על זה דיבר המשורר, גם על זה, אוקיי? שאמרו לך, תחפש את המהות, לזה התכוונו. בן אדם שאומר, אם נפגע בגלל מה שאמרתי, אז הוא מסתכל על הצורה. זה כאילו כמו ילד קטן, נפגע בגלל מה שאמרתי. אבל זה לא רציני, מסתכל על המהות, נפגע בגלל מה שהיא מייחסת משמעות למה שאמרת. למה אני אומר את זה? ועוד דבר, זאת אומרת, נפגע בגלל מה שאמרתי, זה לא אמת. לא נפגע בגלל מה שאמרת, נפגע בגלל משמעויות של דברים מסוימים. עכשיו, מה זה משנה? כי אם אתה אומר, נפגע בגלל מה שאמרתי, אז אמרת, זה מה יש, היא נפגעה, זה מה יש. אבל אם אתה אומר, נפגע בגלל המשמעויות של מה שאמרתי, אז את זה אפשר לשנות. כולה אתה יכול להראות לה שהמשמעות של מה שהיא פרשה זה לא נכון, כי אתה לא יכול להגיד, לא אמרתי. אמרת. אפילו התכוונת. אבל השאלה, מה היא הבינה? מה היא לא רוצה להבין, ואיך את זה משנים לה? סליחה רגע. מה למדת אתה? שעשיתי הקשר מחויב בין מה שאני אמרתי לבין זה שהיא נפגעה. מה האמת? מה שהאמת זה שאולי זה לא מחויב. למרות שהיא עצמה אמרה לך אפילו שזה לא האמת. אתה אומר שהיא אמרה לך את זה. ומה היא אמרה באמת? לא, ש... שזה גם לא בגלל המשמעות שהיא יחסה כרגע למה שאמרת, זה בגלל ש... באופן כללי, היא אומרת, זה גם לא בגלל זה, לא, אבל מה האמת? שזה גם לא בגלל המשמעות של מה שאמרת, זה בגלל מה שבאופן כללי, זה כאילו המהות של המהות. באופן כללי היא חושבת עליך משהו מסוים, ועכשיו אתה חיזה, ועכשיו מה שאמרת, שידר לה משהו שחיזק אצלה את המשהו מסוים שגורם לה לכעוס עליך. זה גם לא יהיה אמת לומר שבגלל מה שאמרת, אז היא כעסה. לא הייתה צריכה לכעוס ככה. אז מה, אז אמרת, מה קרה? כן, גם יש פעמים שהיא לא כועסת ככה. נכון, בסדר, אתה רואה, זה באופן כללי, יש לה בראש של תפיסה, משהו שהיא מאוד רוצה. ואתה כרגע, בגלל מה שאמרתי, פרשה את זה בצורה מסוימת, ואז זה חיזק אצלה, כאילו... אז אני חייב לשנות את המשמעות שהיא מייחסת לזה. אז קודם כל, אתה אמור להבין מה היא חושבת בכלל, מה מפריע לה. מה שמפריע לה זה לא מה שאמרת, מה שמפריע לה זה מה ש... יש משהו אחר שמפריע לה. קודם כל, תבדוק מה מפריע לה בכלל. לא, מה שמפריע לה אני לא יכול לתת לה. בואו ננסה לתת לה משהו. הנה, גם זה שקר. הנה, גם זה שקר. אבל גם זה שקר. לא, גם זה שקר. לא, לא. בוא נגיד שהוא לא רוצה, אבל גם זה שקר. כי את הצורה החיצונית של מה שהיא רוצה, אתה לא יכול לתת לה. לא רוצה לתת לה, לא מעוניין לתת לה, לא אפשרי לתת לה, אוקיי? אבל מה המהות של הצורה החיצונית שהיא רוצה? נגיד שהיא רוצה, נגיד, שתעשה לילדים נניח, ואתה לא רוצה, נניח, אוקיי? אז אתה אומר, אני לא יכול לתת לה את מה שהיא רוצה. אבל זה לא האמת. אתה יכול לשאול, למה היא רוצה ילדים? למה היא רוצה שאתה תעשה לילדים? כי היא רוצה משהו מסוים. אולי את זה אתה יכול לתת לה בלי לעשות לילדים. לדוגמה. מה הבנת אתה? אני חושבת שזה לא משנה אם היא רוצה או לא רוצה, אלא אם היא רוצה משהו מסוים. יכול להיות שאני לא יכול לתת לה את הצורה שהיא רוצה, אבל אני יכול לתת לה את המהות שהיא רוצה בלי. עכשיו, למה לא עלית על זה לבד? בגדול, אם כשאתה היית רוצה משהו, היית זוכר, זה לא מה שאני באמת רוצה, אני רק רוצה משהו אחר. אני יכול למלא את זה בדרך אחרת. אז גם כשמישהו אומר לך, זה מה שאני רוצה, היית מנגן, זה לא מה שהוא באמת רוצה, הוא רוצה משהו אחר. יש לי משהו שמרגיש נגיד, טוב. אני רוצה ש... בתוך, רגע, okay. בתוך נגיד הזוגיות הזאת או משהו זה לא יהיה, אז יש שם יחסים אינטימיים, ואז, סתם, אני בא לפה ומה שאני רואה פה זה, אני כאילו צריך לעשות עליה מניפולציה, מצד סוג של... למה? כן, אני לא נותן לה את הצורה, אני נותן לה את המהות. למה זה מניפולציה? זה יותר טוב אפילו. זה טוב מאוד. כן, אבל... זה מניפולציה. לא, זה לא שאני אומר לה... תשמעי, אני לא הולך לתת לך ילדים, מה שאת באמת רוצה זה אהבה, ואת זה אני יכול לתת לך, נגיד. אתה לא צריך להגיד את זה, תיתן את זה וזהו. נכון, אבל זה יספק אותה? כן, וגם איך נדע, וגם איך נדע באמת אם נתת לה את מה שהיא באמת רוצה. שזה יספק אותה. אתה לא צריך להגיד לה את זה, להסביר לה. אתה צריך להגיד, אוקיי, למה את רוצה ילדים, ומה המטרה שלך בילדים, ולמה זה יהיה לך כיף, ולמה את חושבת שילדים זה טוב. לראות מה היא אומרת, לראות מה חסר לה, לנסות לתת לה את זה בדרך שהיא אחרת. אולי הבעיה בכלל לא קשורה אליו, היא קשורה אליה, למשהו ספציפי שלה, שהוא לא יכול בכלל לספק לה.
זה שהוא אף פעם לא יכול לגרום לה להרגיש שלמות, זה האמת, זה ידוע. זה ידוע. זה לא קשור אליו, זה קשור אליה. נכון, אז הוא לא יכול לעשות את כל המניפולציות שלו. לא, אבל הוא יכול לגרום לעצמו להיות, אבל הוא יכול לגרום לעצמו להיות מרוצה מזה שהיא לא מרוצה. למרות שהיא לא מרוצה, זה כן קשור אליו בסוף. כאילו גם אם היא לא מרוצה, כי היא לא יכולה להיות מרוצה ב-100%, אבל עדיין אתה יכול, אתה להיות מרוצה ב-100%, למרות שהיא לא מרוצה ב-100%, זה כן אפשרי. רגע, שאלה. אבל זה לא פעם, אבל זה עניין אחר. כן, נמשיך איתך. נניח שאני מנסה לשכנע מישהי שמה שאמרתי לה בעצם התכוונתי למשהו טוב, ויכול להיות שלא התכוונתי למשהו טוב באותו רגע. זה סוג של מניפולציה? אם זה לא אמת, וזה שקר, אז כן. כן, אוקיי. עכשיו, זה ביחסים איתה, אני מעדיף שלא יהיה. כאילו, אני מעדיף. אבל מה האמת? למה שתרצה לשקר אותה מלך? תחילה. כי אני מבין, אני חושב שאני לא אוכל להשיג את מה שאני רוצה בדרך כנות, נגיד. אז אין לך מערכת יחסים איתה, יש לך מערכת יחסים מה שאתה רוצה להשיג. נכון. אוקיי, אז מה, אז מה היא שונה מכל דבר שאתה משתמש בו לצורך כלשהו? לא. אוקיי, אז מה השאלה? אז מה השאלה? אז למה אתה לא רוצה שיהיה במערכת, למה אתה רוצה שיהיה כנות במערכת יחסים? מה אכפת לך? אני רוצה להרגיש קשור דרך כי אתה אומר, כי אם אתה עכשיו תשקר אותה, אז גם אתה תפסיד מזה. כי אתה תרגיש שאתה לא אוהב אותה, ואם אתה לא אוהב אותה, אז אתה הפסד את המערכת יחסים. אז מה לעשות? אז אתה צריך לאהוב אותה. אתה יש לך קונפליקט, אתה כאילו רוצה שתי מטרות. אתה גם רוצה להיות איתה באהבה, ואתה גם רוצה להשיג מנה משהו שאתה יודע שבאהבה לא תשיג אותו. אז או שתוותר על אהבה איתה, תמורת המשהו שאתה משיג. או שתוותר על משהו שאתה משיג תמורת האהבה. או שתחפש מישהי אחרת שיהיה לך גם אהבה וגם תשיג את מה שאתה רוצה. בלי מניפולציה. כן, אתם מעדים את הסיפור, הוא נגיד גם רוצה לאהוב מישהי וגם רוצה מנה משהו מסוים, והוא יודע שאם הוא ישקר אותה אז לא תהיה אהבה והוא להשיג את מה שהוא רוצה. אם הוא לא ישקר אותה תהיה אהבה, אבל הוא להשיג את מה שהוא רוצה הנוסף. אז מה עושים? תשובה, או שמבטרים על אחד מהם, או שמחפשים דרך להשיג את שני ממנה, או שמחפשים מישהי אחרת שתשיג ממנה את שניהם. למה הוא חושב שהוא משקר עליה? מה? למה הוא חושב שהוא משקר עליה? מה זה למה הוא חושב? כי זה מה שהוא חושב. מה זה למה הוא חושב? כאילו, הוא משקר עליה. שהוא רוצה להיות... הוא לא אוהב אותה? לא. מי אמר דווקא בזה? לא, סתם לדוגמה, של מה? במשהו אחר. שהיא רוצה להתחתן איתו. שהוא עובר לגור איתה מחר והוא לא רוצה לעבור לגור. שהוא רוצה לעבור לגור איתה מחר והוא לא רוצה. מי רוצה? מה זה משנה לנו? מה חסר דברים? עוד פעם, היא גם רוצה, אתה גם רוצה אהבה ממנה, אבל גם רוצה עוד משהו, ואתה יודע שאם תשקר אותה לא תשיג את המשהו, אבל תקבל את האהבה. אם לא תשקר אותה, תשיג את האהבה, אבל לא תקבל את המשהו. זה מה יש. אתה רוצה לחפש מישהי אחרת, או תתפשר על אחד מהם, או אתה יודע. איפה המניפולציה הזאת מתבטאת עליי כשאני עושה על עצמי, או... שאתה גם, נגיד, רוצה עושר מוחלט, ואתה גם לא רוצה, אתה גם רוצה להרגיש טוב בלי רע, ואתה גם לא רוצה. אתה גם רוצה את המטרה וגם לא רוצה להתאמץ. יש לך רצונות מנוגדים, אתה גם רוצה להרוויח הרבה כסף, אתה גם לא רוצה לעבוד. מה עושים? לא שתמצא את הדרך להרוויח הרבה כסף בלי לעבוד, או שתוותר על הלא רוצה לעבוד, או שתוותר על הרוצה כסף. כאילו יש בתוכי את הקונפליקט הזה שאני חווה מולה, מה המהות? המהות היא שכדי להשיג מטרה, אתה בעצם צריך כאילו, זה ידפוק את הדרך של המטרה השנייה. ואיך משיגים את שניהם ביחד? מי אמר שאפשר להשיג את שניהם ביחד? לא יודע, הוא אמר לי לשאול עליהם. אז תחפש, אז זו... אוקיי. אם הוא אמר לך, תשאל אותו איך אפשר לא... רגע, חכה, מה זאת אומרת איך משיגים? אבל זה, למה? זה מחויב כל כך גדול שזה בלתי אפשרי להשיג את זה? אין שום אפשרות בעולם שתשיג את זה? או שאתה שכנע אותה. נו, אז בדרכים הרגילות. כאילו, אני לא יודע, צריך לראות מה אתה רוצה, למה היא לא רוצה. למה אם תגיד לה את האמת היא לא תרצה? תראה, אם אתה, בוא נראה, אם אתה תשקר אותה, האהבה זה לא תהיה, נכון? זה מחויב, נכון? כי לא היית רוצה שישקרו אותך, נכון? כי אם אתה תשקר אותה כדי להשיג בינה משהו, אז אתה לא באמת אוהב אותה. נכון? אז מה שנשאר, זה האלטרנטיב, עכשיו הוא תכף יגיד, אבל הכל זה שקר, אבל אנחנו מכירים את זה, מכירים את זה, הכל בסדר, אנחנו מדברים באופן יחסי, לא במוחלט. אנחנו מדברים באופן יחסי, לא באופן מוחלט, מדברים ביחסי. אז תראה, יש פה שני מחויבים. אחד אומר ככה, אם אתה
תשקר אותה, לא תהיה לך אהבה. אז שאני אומר, אם תגיד את האמת, לא תשיג את מה שאתה רוצה. מה אתה יותר בטוח? שאם תשקר אותה, לא תהיה לך אהבה איתה, או שאם לא תשקר אותה, אתה לא תשיג את מה שאתה רוצה. יפה, אז מה נשאר לנו? לפרוץ את השני. אז תשאל את עצמך, האם זה מחויב שאם תגיד את האמת, אז לא תשיג את מה שאתה רוצה ממנה. לא, מה שנראה לי יותר אמיתי. כן, אוקיי, עכשיו השאלה שלי לך אחרת. מה אתה מבין מהשיחה הזאת? אתה אישית. מה אתה אישית מבין מהשיחה הזאת? אל תקשיב לו, סתם... לא שמעתי. כמה דברים. אחד, עובדה ופירוש. לראות את זה. שתיים... מה זאת אומרת? תסביר בבקשה. שביום-יום זה גם קורה לי הרבה איתה, שאני מפרש אותה, ואז על זה אני בונה את ההתנהלות שלי מולה, ולאו דווקא שזה נכון. כאילו, אם אני אבדיל בין עובדה לפירוש, אני אוכל לראות מה מחויב ואני לא יכול לשנות, ומה... ואני חושב שאני לא יכול לשנות. אני חושב שאני לא יכול לשנות. ומה הפירוש שאני יכול להפוך את זה. וגם את העניין של מהות וצורה, שאני לא חייב לקבל את הצורה, אבל אולי אני יכול לקבל את המהות, ואז לעצמי או לנו משהו. ומה היה העניין האחרון של... אז אני אגיד לך מה העניין האחרון. העניין האחרון הוא אחר. העניין האחרון הוא שאתה באופן יחסי, אתה איחרת, נכון? עובדתית, נכון? בדיוק קודם דיברנו על משהו מסוים, שאני אחזור עליו עוד פעם. עכשיו, זה שאיחרת, זה לא, אל תחשוב שאם לא היית מאחר, אז כאילו זה פותר את הבעיות. כי בכל מקרה, למרות שאמרנו את זה, צריך להגיד את זה עוד פעם, צריך להגיד את זה עוד פעם, אוקיי? מה אני רוצה להגיד? שאתה יחסית הרבה שנים לומד וכו' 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 וכו', נכון? אבל בסופו של דבר ביום יום, עכשיו אם אני אשאל לך שאלות על היקום, מקום, זמן, יש, אין, אני מניח שאתה תוכל לדקלם לי איזה משהו, נכון? אתה תדע קצת, אתה מבין בזה קצת, נכון? אולי. מה שאני מנסה להגיד זה ביום יום, בשורה התחתונה, היא כעסה בגלל מה שאמרתי לה. מה עשינו כל הלימודים? מהות, צורה, מחויב, אפשרי, פירושים, עובדות, מה עם זה? איפה זה הלך? שאמרו לך, תצמד למהות, ואל תסתכל על הצורה, תסתכל על המהות, התכוונו בזה, בזה, בזה הייתה הכוונה. או גם בזה, או... גם בזה הייתה הכוונה. שכש... שתראה, מה העובדה? עובדה שהיא אמרת, עובדה שהיא צעקה, אבל זה שאתה אומר, היא צעקה בגלל שאמרת, זה פירוש. יכול להיות שקרה עוד משהו בדרך, יכול להיות שהיה עוד פרמטר. אני הבנת אותה. אני יש לי תחושה שאם הייתי מאחר, אז אם אני שואל שאלות, אם אני הולך למהות, אני מאבד את היחסים איתך. ולמה? כי אתה הולך למהות, איפשהו הפילוסופית התיאורטית של מהות, יש הבדל, אין הבדל, אין הבדל, יש הבדל, נכון? אל תלך לשם, לא אמרתי לך, תלך לשם. בתוך המערכת יחסים, בתוך המערכת יחסים תבדוק מה המהות. אל תלך לי לאיזה מהות של פילוסופית. לא, בתוכה יש לי הרגשה שאם אני שואל... מה באמת מציק לה? כן. אז מה, למה איבדת את המערכת יחסים איתה? עד רבה, אתה תפת, ככה תבנה איתה את המערכת יחסים, כי תתחיל להתעניין בה. זה בכולם. לא, בסדר, אני מקווה להגיד ככה, אתה מתחיל להיות קשור למה שקורה לה בראש, לא רק להתנהגות החיצוניות שלה. טוב, זו שאלה של כמה אחורה לוקחים את זה. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, יש לימודים תיאורטיים, אוקיי? שהם גם חשובים. רוב הסיכויים שאם לא תלמד את התיאורטי, גם לא תקיים, גם את זה לא תעשה. ואני אגיד אותם מזה, ויש אנשים שכן ביום יום מסתכלים על המהות של הדברים, אבל אם היה להם גם את החומר התיאורטי, אז הם יודעים לעשות את זה טוב פי 100, והם ממנפים את זה פי 100. אם הם מבינים מה הם עושים אינסטנקטיבית, אז הם עושים את זה יותר טוב, אוקיי? ובעוד תחומים וכו' וכו', הם מבינים את החוקים של זה. עכשיו, אתה באופן יחסי יודע את החוקים, באופן יחסי. אבל השאלה היא, מה קורה ביום יום? כאילו, איך אתה מגיע למצב שאתה אומר לי, היא כעסה בגלל מה שאמרתי לה, כאילו, איך הגעת לזה? אני ממש מרגיש, אני אומר, שאני רואה את זה שאני יכול לשאול את השאלה ולקבל מגוון של פירושים, רגע, יכול לעשות את זה. איזה שאלה, לשאול למה נפגעה?
כן, נגיד שאלות שיורדות יותר למהות. אני מרגיש שאני יכול לעשות את זה, אז למה אתה לא עושה? אני ממש נמנע מזה. למה, למה? כי אני מפחד שזה ממש... אז בואי נעשה ממש מה, שממש... שזה ממש... ממש. כאילו מאבד את האותנטיות או... זה מאבד את האותנטיות. למי שאומר לך שנפגעת ממך ואתה תשאל טוב, בוא ננסה להבין למה נפגע, זה מאבד את האותנטיות? זה מאבד את האותנטיות? מה קשור מאבד את האותנטיות? כי אז אני הולך, אוקיי, למה היא נפגעה? היא לא נפגעה בגלל מה שאמרתי. אז זה לא בגלל היחסים שלנו עכשיו. הנה, עוד פעם הקצנת, הנה, עוד פעם הקצנת. היא באופן כללי רוצה... הנה, עכשיו מה עשית? עכשיו אמרת... כן, אבל הנה, עכשיו הגעת לי מפה ישר לסוף, אמרת, טוב, תקשיב, למה נפגעה? כי המציאות לא כרצונה, לא כרצונה, יש לה מחויבים וזה, ונגמר המערכת יחסים, ונגמר הקשר. זה ככה. אבל איך הגעת לשם? אין באמצע כלום. אבל לא יותר פשוט לשאול אותה, למה נפגעת? לא, אז לא משנה עכשיו, זה לא המהות של השיחה. תקשיב, לא, שנייה, זה לא מהות השיחה, אני מנסה להעביר לו מסר בכלל. אני רוצה לראות למה הוא ביום יום לא מיישם את מה שאנחנו מלמדים, זה מה שמעניין אותי. לא משנה לי עכשיו, לא, אני לא מדבר איתו טכנית. טכנית יש הרבה דרכים, הוא יכול לשלוח לביים, אני אשלח לו ריפליי, לא משנה. אתה תראה, מה אתה עשית? אתה עכשיו קפצת, אמרת, טוב, אם אני אשאל למה היא באמת כועסת, למה היא באמת כועסת? רגע, מי אמר בכלל שהיא כועסת? מי מרשה שבדל בין יש לב? ובזה נגמר המשחק, נכון? נכון? ואם לא הגעת לשם, אז טוב, למה היא באמת כועסת? כי המציאות לא כרצונה, למה היא לא כרצונה? כי תמיד יש חיסרון, וזה באופן אקראי, באופן סיבתי, ונגמר המשחק, נכון? אבל איך הגעת לשם? איך הגעת לשם? אין אמצע. לא, אבל בניואנסים הקטנים, אם אני לא הולך לשם, בניואנסים הקטנים... איך הגעת ממצב של למה היא כועסת? כן. אז למה שלא תשאל למה היא כועסת? אותה? לא, את עצמך. את עצמך תשאל למה היא כועסת. שואל. נו, ו? אבל אמרת שאתה לא רוצה לשאול, אמרת שאתה לא רוצה לשאול, לא הבנת, אתה שואל או לא שואל? לא אכפת לי אותה. את עצמך, אתה שואל או לא שואל? שאלת את עצמך למה היא כועסת? כן. אבל... וחשבת שהיא כועסת בגלל מה שאמרת? זאת הייתה התשובה שהיא כועסת בגלל מה שאמרת? לא. נניח שהגעתי בגלל שהיא רוצה אהבה, שאני לא יודע מה זה אומר. בכלל אתה לא יודע מה זה אומר. הנה, אתה רואה, לא, אתה דייק, אם לא היית יודע מה זה אומר, אם לא היית יודע מה זה אומר, אז מה אתה רוצה ממנה בכלל, גם אתה, ומה אתה רוצה ממנה? לא, כי לפעמים... גם אהבה, אז מה אתה יודע מה זה אומר? לפעמים אני יכול להתכוון לרצות אותה, והיא לא רוצה את זה, נגיד. היא לא רוצה את הצורה של מה שאתה עושה את זה, כי היא רוצה משהו אחר. מההתחלה, מה אני מנסה לשאול אותך? מה אני שואל אותך בכלל? הבנת מה אני שואל אותך? מה הפער בין התיאוריה ליום-יום? אני רוצה להבין, אם אמרו לך תצמד לאמת, תשאל למה? למה לא עשית את זה על שהיא כעסה על זה שאמרת לה משהו? אני אגיד מה אני חושב. אני עובד בחינוך, ובחינוך אני מרגיש יש לי איזה לחץ כל הזמן לספק תשובות לילדים, זאת אומרת. הם באים עם איזו התנגדות, אני עכשיו צריך לתת צד שני כדי לפרק או מה שלא יהיה. אין לי שם, אני מרגיש שקשה לי שם לשאול שאלה, כי זה פותח את זה להרבה דברים. ואז... מה קשור קשה לך לשאול שאלה? קשה לי איתם לשאול את השאלה. אני יכול את עצמי לשאול תוך כדי, אבל להם אני צריך להגיד משהו. נו. ואז זה משליך על, לדעתי, על כאילו... אני לא הבנתי אותך, אתה תסביר עוד פעם. שמה? עוד פעם, מה? אני אומר שזה משליך, שאם ביום-יום אני עוסק בחינוך ונותן תשובות, אז אחרי זה כשאני בא לשאול שאלה, אני כבר מקובע קצת. מה זה קשור? מה זה קשור? זה לא קשור? לא, זה בלי. הנה, את רואה, הנה, גם עוד פעם, זה לא קשור. אולי זה כן קשור. אני חושבת שזה לא קשור. מה זה קשור? מה זה קשור? אולי זה קשור. אני חושבת שזה לא קשור. בסדר. למה את חושבת שזה לא קשור? אולי זה אולי. אז למה את חושבת שזה לא קשור? כי... למה את חושבת שזה לא קשור? אולי זה כן קשור? אמרת, אני חושבת שזה לא קשור? כן. למה? אולי זה כן קשור? אולי. אז למה את חושבת... אם זה אולי קשור, אולי לא, למה את חושבת שלא? הוא אומר משהו. הוא אמר שהוא, כאיש חינוך, קשה לו לשאול שאלות. כשהוא אומר משהו ואת לא מבינה את ההיגיון שלו, את צריכה לנסות להבין אותו. הוא בא להסביק את הדרך כולה. כשהוא אומר משהו ואת לא מבינה אותו, את צריכה לנסות להבין אותו, לא להגיד זה לא קשור. מה זה לא קשור? נסי להבין.
למה? כי אחר כך שיקרה לך משהו רע, תגידי זה לא מוצדק ותסבלי. אם במקום זה אינסטינקט שלך יהיה במקום לשלול, לבדוק, אינסטינקט. את רואה משהו רע? במקום להגיד זה לא מוצדק, תגידי למה זה קרה. כשהוא אמר שקשה לו לשאול שאלות, אז אם קשה לו לשאול שאלות במקצוע שלו עם חינוך ילדים, אז גם קשה לו מן הסתם, לדעתי, לשאול שאלות גם בזוגיות שלו. מן הסתם, אין עוד פעם, אין לו מחויב אחר. למה מן הסתם? זה לא מחויב אבל. אני חושבת שקשה לו לשאול שאלות. שיכול להיות, לא משנה, זה לא משנה עכשיו. באתי להגיד בעיקרון, אל תבוא אתם בשלילה. מה זה קשור? מה זה קשור? אולי זה קשור? תבדקי, תבדוק. הלאה, אתה תמשיך. לא, היא אמרה מה זה קשור. לא משנה, אתה תסביר אתה עכשיו. אתה מתעניין בנושאים שאנחנו מדברים עליהם פה באופן כללי? מתעניין, יפה. הנושא של מהות, צורה, להצמד למד, מעניין אותך? או בכלל לא קשור אליך? קשור. קשור, יפה. היית שמח אם היית יכול להצמד לאמת, להצמד לאמת? מה לך האפשרות? או שאתה נגד הרעיון הזה ברמת העיקרון? לא יודע מה הוא אומר, לא מכיר. אני אסביר לך, לדוגמה, מה זה אומר? לראות את הדברים כפי שהם. לדוגמה, שאם בחורה כועסת עליך, תבין למה, למה היא באמת כועסת עליך. לא היית שמח להבין למה היא באמת כועסת עליך, לראות, אוקיי. היא מבדילה בין יש להן, יש לה רצון, הרצון מתלבש בצורה כזאת, ואז הצורה הזאת מקבלת משמעות כזאת, ואתה אמרת ככה ויש משמעות כזאת, ולכן זה לא מסתדר. את כל ההשתלשלות לראות. ממש, לראות מסודר את הכל, מההתחלה עד הסוף. לא יודע איך הייתי מרגיש במצב כזה. לא יודע אם אני רוצה... אוקיי, את זה אתה לא רואה, אתה לא יודע אם אתה רוצה. אולי, אולי, אולי. ולהבין למה היא כועסת עליך, אתה לא רוצה לדעת. זה מה ששאלת מלכתחילה בכלל. כדי לנטרל, בשביל לנטרל משהו, צריך להבין למה הוא, נכון? צריך להבין מה גורם לו לקרות, מה משפיע עליו, מה יוצר אותו, נכון? אמת? אוקיי. אני שואל שאלה, למה כשבחורה כועסת עליך, או באותו מקרה ספציפי שזה קרה, למה לא שאל, למה לא ניסית מספיק להבין, למה היא באמת כועסת עליי? למה לא עשית את זה? זו השאלה שלי. אהבתי שאוספת מספיק, כי כן מספיק. למה לא מספיק מספיק? עד כדי כך לא עשית את זה מספיק, עד כדי כך שבסופו של דבר אומר לך, אתה לא מבין בכלל למה אני כועסת. ואני מאמין בזה. מה? אני לא יודע, זה מה שאתה אמרת. לא, היא יכולה להגיד ואני יכול להגיד, ניסיתי, מספיק. לא משנה, בסוף אתה מבין מה באמת מציק לה? אתה חושב שאתה מבין מה מציק לה? מה באמת מציק לה? אין לו מטרה כזו, אבל אין לו מטרה. אלא מה, אלא מה, שאתה, מה אתה אומר? אתה אומר, כן, אבל אם אני אבדוק מה באמת מציק לה, אז אני נלך עוד פעם למופשט, שיש לה רצון, שהוא מתנגד למציאות ופה ושם, נכון? אבל זה לא האמת, כי יש באמצע צורות, יש באמצע לבושים, ואיך הרצון הזה מתלבש? למה לעצור בהם? כי אתה משחק משחק. במשחק אתה גם רוצה לא לעצור, להגיע לסוף. אם אתה רוצה להגיע לסוף, אז נשאל בכלל מי אמר שיש הבדל בין כועסת ללא כועסת. בסדר, זה נגמר המשחק. אז אני אומר ש... אבל את זה אתה לא עושה, נכון? עכשיו אנחנו בתוך משחק, גם נכון. אתה, איך התחילה השאלה שלך? שאתה רוצה לשנות אותה, זאת אומרת שמשחק משחק. נכון, לא אמרתי, אני רוצה לצאת מהמשחק. אם אתה רוצה לצאת מהמשחק, לך למופשט. היא כועסת, זה נגד רצונה, משהו, למה? כי יש חיסרון, וסגרנו את הסיפור. עושה אותי משם, אין הבדל וזהו. אוקיי? אבל אתה לא רצית את זה, אתה רוצה בתוך המשחק לשנות את מה שהיא חושבת עליך, נכון? אמת? אז בתוך המשחק, למה שלא תשאל ברמת הצורות? למה, מה מפריע לה? איך מלובש הרצון שלה? איך מלובש ההתנגדות לרצון שלה? מה הסיבתיות שזה גרם? לא מוחלט, אבל באופן יחסי. אני צריך לראות את תרשים זרימה ולהחליט מתי אני עוצר. אתה עוצר כשאתה צריך להטיל ספק במחויבים שיפרקו את המשחק. לדוגמה, נגיד שהיא כעסה בגללך. אם אתה תגיד כן, אבל היא כעסה בכלל לא בגללי, אז יצאת מהמשחק, אז כבר איבדת את מערכת יחסים איתה. כן. אז נגיד זה מחויב, זה מחויב. אז יפה, מחויב שהיא כעסה בגללך, מחויב שאתה רוצה אותה, עכשיו בתוך זה תברר לי, תנסה למפות את האמת כמה שיותר. ודרך אגב, אני אגיד עוד פעם, זה גם אחד ההבדלים, בין הבנה לחוויה, כי פה
יש סוג של דילוג, שיש לך איזו שאלה, ואתה מדלג לי ישר לסוף, טוב, אבל בסוף אין הבדל, כן, אבל בסוף זה רק התנגדות רצון, מה זה משנה, או כל מיני כאלה. אבל אם אתה לא עושה את כל המסלול מפה עד הסוף, מסודר, הנה זה, וזה הצורה, וזה הצורה, וזה הצורה, וזה עמוד, וזה עמוד, עד הסוף, כאילו, אז זה לא מלא החוויה, אז גם החוויה לא מלאה. טוב, רגע, זה מתקשר לשיחה מקודם. סטטיסטית, או זה נכון שאם אני אראה יותר צדדים של המטבע בסוף אני... הנה, עוד פעם אתה אומר, בוא נקצר, בוא נלך לסוף. כי נניח שה... באה הבחורה, אומרת לך שהיא כועסת, בסדר? אתה אומר, אני לא רוצה שתכעס. אתה צריך לשבת עם עצמך, למה היא כועסת, איך אני גורם לה לא לכעוס. זה מה שאתה רוצה. לא שום דבר אחר, אתה לא רוצה את האמת, אתה לא רוצה לדעת מה לא, מחויב, אבל... אתה רגע, לא רוצה רגע. לדעת אם יש הבדל בין השני, אתה לא רוצה קומה. אתה רוצה לגרום לה לא לכעוס עליך, זה מה שאתה רוצה, זה המחויב שלך. זה המחויב. דרכו תנבור, תחפור, ודרכו אתה תגלה בסוף שאין הבדל בין השני, והכל תגלה, אבל דרכו תיכנס. רגע, אבל נניח שבשיחה איתה, אחרי... חצי שעה כשהיא נרגעת, היא יכולה להגיד, אני כועסת בכלל בגלל שאתמול לא אהבת אותי מספיק, נגיד. באותו רגע, היא אומרת, אני כועסת בגלל שעכשיו צבנת אותי, אמרת לי, את לא יכולה, לא משנה. מה זאת אומרת באותו רגע, לא מדהים? באותו רגע שיש... כן, ואחר כך היא אומרת לך, זה היה בכלל בגלל אתמול. כן. כן, אז... אז איך אני אולי מקצר את הזמן, מדלג לרגע שהיא תגיד, שהיא... כי באותו רגע היא לא שומעת... אי אפשר לדבר, אי אפשר להבין את הסיבה ככה. אני חושב שאי אפשר להבין את הסיבה. זה לא נכון, אתה עוד פעם משחק אותה תמים, אתה משחק אותה תמים, שאתה באמת, ואחרי שאם אחרי חצי שעה אמרה לך שזה בגלל אתמול, אתה באמת חושב שזה בגלל אתמול? זאת האמת? אה? יש יותר מזה, אבל... אה, בגלל שלשום. אבל אם זה רק בגלל אתמול, למה נזכרת עכשיו? את הסיבה. מה אתה חושב? זה שהיא פתאום אמרה גרסה שאתה מעדיף לשמוע, זה אומר שזה נכון? אתה אמר לך בהתחלה זה בגללך. ואז אמר לך, טוב, טוב, זה לא בגללך, זה בגלל אתמול. אז אתה נרגעת. אבל זה לא באמת בגלל אתמול. אם זה רק בגלל אתמול, למה היא כעסה? עכשיו, למה היא כעסה עכשיו? אז מה זה קשור לעכשיו? אתה מעדיף לשמוע שזה היה בגלל אתמול, כדי לדעת שלפחות היום היית בסדר. טוב, באמת. לא משנה, מה זה משנה בכלל? אבל מה האמת? אבל מה האמת? שגם שאומר לך שזה בגלל אתמול, זה גם בגלל היום, זה רק בגלל אתמול, זה לא פתאום היה מתפרץ היום בדיוק אחרי שדיברת. אתה תחפש את האמת. אבל, טוב, זו שאלה, כאילו, זו שאלה של... אני לא רוצה את המציאות בגלל משהו ש... בגלל משהו שקרה, או בגלל שאני לא רוצה את המציאות? אל תדבר על משהו פילוסופי. לא, אני מסביר לך. היא אמרה לך שהיא כעסה בגלל מה שאמרת לה אתמול, נכון? אבל מה האמת, זה רק בגלל מה שאמרת לה אתמול, או גם בגלל מה שהיה בו... אני לא יודע איך להתמודד עם השאלה הזאת, מה? אתה לא יודע מה האמת. לא. אז יכול להיות שזה רק בגלל אתמול, ופתאום סתם באופן הקריא החליטה לצעוק בדיוק אחרי שאמרת לה משהו, זה נראה לך הגיוני? לא, אוקיי, גם וגם, לא יודע מה לענות לך. אז מה אמרתי? תבדוק. צריך לבדוק, אתה צריך לגלות. מה האמת? מה לגלות שם? מה באמת קרה? למה באמת כועסת? אתה צריך לראות את התמונה המלאה. המהות של מה שהיא כועסת זה זה. ואז זה מתקשר גם לאתמול וגם להיום וגם לזה וגם לזה, לראות את זה, זה המהות, זה הצורה, זה המחויב, זה האפשרי, לראות את זה, מסודר. לא, אבל לא, רגע, ניסיתי לשאול איך אני יכול לקצר את הזמן הזה. איזה זמן לקצר? בין הרגע שהיא בסערת רגשות לרגע שאפשר... מה, אתה עושה מניפולציה? מה, אתה עושה מניפולציה עכשיו? כאילו אם היא סערת רגשות אי אפשר להבין אותה, ורק אם היא לא תהיה בסערת רגשות אז תוכל להבין אותה. זאת האמת. תקשיב, אם אתה רוצה לעשות מניפולציה זה אחלה. את יודעת למה לא מדבר איתך? כי בסערת רגשות שתרגיל, נדבר ואז אני אבין אותך והכל ייפטר. בשביל המניפולציה זה אחלה, אוקיי? אבל מה האמת? שזה לא נכון, כי אתה יכול להבין אותה גם כשהיא בסערת רגשות, וגם כשהיא לא בסערת רגשות, יכול לנסות להבין אותה. אבל היא לא יכולה להבין אותו כשהיא בסערת. אני רוצה להבין למה הוא, למה אתה ביום יום לא מספיק חוקר את הדברים של מהות וצורה וכו' וכו'. תקשיב, המהות של הכל... תקשיב רגע, תקשיב רגע, תקשיב. המהות של הכל זה שאין הבדל בין השניים, בסדר? מזה יש לך צורה שיש הבדל, מזה יש לך צורה של רצון, מזה יש לך צורה כזאת וכזאת וכזאת, אוקיי? יש צורות. עכשיו,
ביום יום אתה אמור, במרכאות, לחוות ממש את הצורות ולראות את כל ההשתלשלות, מה אין הבדל עד הצורה, איך הגענו, מההתחלה עד הסוף, אוקיי? עכשיו, אני אומר, אותו תהליך בדיוק גם פה, אתה אמור לראות מה באמת מציק לה, ואיך זה מתלבש בצורות, בצורה הזאת, בצורה הזאת, בצורה הזאת. אם אתה אפילו בתהליך קטן כזה של בחורה רב איתך, אתה לא רואה רגע אחד, מה המהות, מה המחויב, מה אפשרי, מה הפירוש, מה עובדה, איך אתה רוצה לראות את זה על כל החיים שלך בגדול? לא, אבל אני יכול להתקדם, נניח, עם עצמי, אבל איתה ברגע שזה, זה, אפשר לעשות סימולציה. תשאל, אני הבנתי אותך. תשאל אותי למה נפגעת, אני אגיד לך ככה נפגעתי. אתה רוצה, אתה יכול להתקדם עכשיו? ברור. איך? אתה חושב שאין פתרון לזה? אני חושב ש... קודם כל, השאלה כמה אתה רוצה את האמת, כמה אתה רוצה את האמת. אוקיי, לא, אז מולה... ולמה היא אומרת לך ככה נפגעתי? ותשאל, גם את זה צריך לשאול, ולמה היא אומרת לי ככה נפגעתי? למה היא לא אומרת מה מפתיע לה? גם זה שאלה. אותי, את עצמי, לא אותה. ברור את עצמך. אני שואל, למה את אומרת לי? לא, את עצמך אתה צריך לשאול, לשאול, ולמה היא אומרת ככה נפגעתי? מה, היא לא רוצה לפתור את זה? רוצה לפתור את זה, אז למה היא אומרת ככה נפגעתי? למה היא לא מגלה לך? לא, ואתה אומר שאם אני אשאל את זה... מה המהות? למה היא אומרת לך ככה נפגעתי? מה המהות של זה? למה היא אומרת לך ככה נפגעתי? מה המהות של זה? תחשוב, למה שבחורה תגיד לך... נפגעתי, מה? למה שבחורה תגיד לך ככה נפגעתי? למה שהיא תגיד לך מה פגע בה? עכשיו תגיד לא יודע. כי היא לא רגועה, כי היא בסערת הרגשות, נכון? לא, לא, אני... לא יכול לקוף את זה אבל. תגיד לה... אתה לא הבנת? למה אני אוהב אותך? מה, אבל זה אמיתי, אז אתה שובר את העניין. כל יום היא תפגש. לא בקטע של... תקשיב רגע, תקשיב. תקשיב רגע. למה? אין חיבור. אני אעשה את זה אתמול לכם, לא עצמך. תקשיב שנייה, תקשיב. אתה כנראה פספסת. לא, אני סתם רק תבדיחה, לא פספסתי. שקט בבקשה. אתה כנראה פספסת משהו אחר, אתה פספסת מה המטרה של מה שאני מדבר איתו. אני לא מנסה להסביר לו איך להסתדר איתה, זה לא מהות, זה לא מטרת השיחה, זה לא מהות השיחה וזה לא משנה עכשיו. אני מנסה להסביר לו שהוא צריך לחקור ולהבין את הדברים שקורים לו. אני לא מנסה להיכנס איתו לטכניקה מה להגיד לה, זה לא משנה לי מה שיגיד לה עכשיו, מה להגיד לה פעם אחרת. אני מנסה לגרום לו שישאל שאלה שכשבחורה אומרת לו, אתה שואלת למה כעסת ככה, שאלתי את טיפה, שואל רגע, ולמה היא אמרה לי ככה? למה היא לא אמרה לי את הסיבה? ולמה היא אמרה מה אכפת לך ככה בלי סיבה? למה היא אמרה את זה? למה היא לא אמרה לא יודעת? למה היא אמרה ככה? למה היא לא אמרה לא יודעת? יש סיבה, את זה אני רוצה. אני רוצה להרגיל אותו לחקור. אני לא מנסה לתת לו פתרון עכשיו למה לעשות. אני רוצה שאת כל מה שהוא לומד והשקיע בללמוד, שיישם ביום-יום. אבל זה הוא אמר שהוא... כי בסערת רגשות, אז היא נתה לו ככה. כל קשקושים, זה לא האמת. למה אתה חושב שבחורה תגיד לך ככה? למה שבחורה תגיד לך ככה? מה המהות? למה שתגיד לך ככה? למה אני כועסת ככה? למה שתגיד לך כזה דבר? כי יודעת שעוד קבל את משהו. איזה היגיון יכול להיות בזה? אולי לא רוצה לתת סיבה. לתת סיבה או לא רוצה לתת לך סיבה עכשיו? לא רוצה לתת סיבה. אולי לך כרגע היא לא רוצה לתת סיבה. למה אתה אומר לא רוצה לתת סיבה? אולי לך היא לא רוצה לתת סיבה. לא, אולי לא רוצה לתת סיבה בכלל. יכול להיות, אבל יכול להיות. מה, אתה אומר שאולי לעצור בכלל אין הסיבה, היא סתם כועסת. לא, לא, אולי לא רוצה להגיד את זה בקורמת הסיבה שלה, למה היא ככה. כן, למה שהיא לא תרצה? כי אז היא תכיר בזה שנגיד הסיבה הזאת מפגרת והיא צריכה לשחרר. ברור, אתה בטוח בסדר, אתה בטוח בסדר. לא, אתה לא בטוח בסדר. אבל יודעת שהיא תגיד לך, זה לא תבין מה שהיא רוצה. אתה פה בסדר בסיפור, אתה בסדר. לא, אולי תבין גם את הצד השני שהיא צודקת, היא לא צריכה להיות איתי וגם את זה היא לא רוצה. וזה לא אומרת. רגע, אמרתי את הצד השני. אבל למה אמרת אותו באיחור? למה כשאמרת את הראשון לא חשבת גם על השני? זה השאלה. באותו בו זמן. אוקיי, איזה עוד סיבה יכולה להיות? מה הבחורה כועסת? הנה, עוד פעם אתה עכשיו תעשה את זה. לא, אני רוצה להבין שאני כבר נראה לך למות והצורה. מה הבחורה כועסת? או לא מסופקת מאיזה עניין? מה אני כאן צריך כאילו לראות? כאילו, מה, לראות כאילו... למה היא כועסת? אתה צריך להבין את השכל שלה, למה היא כועסת. אז אני יכול להבין. רגע, אתה צריך להבין למה היא כועסת. למה היא באמת כועסת. למה היא חושבת שהיא כועסת, למה היא לא רוצה להגיד למה היא כועסת, למה היא אומרת שהיא כועסת מסיבה אחרת שזו לא הסיבה המקורית. כל זה אתה צריך לדעת. אני באותו רגע שאתה... הכל, ולמה היום היא אמרה את זה בצורה כזאת ולא בצורה אחרת. לא רוצה זוגיות ולא רוצה חברים, אני מתחיל לחשוב ככה, אני עמוס. תראה, הוא בחור פיקח, הוא אומר לך תקשיב. הוא בחור פיקח, הוא אומר לך תקשיב, עזוב אותך מזוגיות וסגור את הפינה, תגיד לה, רגע, אבל מה הוא לא מספר לך? רגע,
לא, מה הוא לא מספר לך? שבזוגיות אתה יכול להגיד, עזוב, מה אכפת לי? למה? כי ככה, וזהו, ואין סיבה, והיא כועסת בולבן. אבל מה יקרה? אבל מה יקרה שתהיה מול המציאות? והמציאות תעשה לא מה שאתה רוצה. איפה תברח? אתה חייב להבין למה המציאות עשתה, מה המטרה שהיא עשתה, מה הסיבה, למה היא עשתה עם תמול ככה מול ככה, את זה אתה חייב להבין. אתה יכול לברוח שיש לך קונפליקט מול מישהי, אתה יכול להגיד, טוב, מה זה משנה, יאללה, מה אכפת לי, מה אני צריך להבין אותה בכלל, מה זה משנה עם מולבלת וזה, לא משנה, היא בסערת רגשות, אני לא יכול להבין אותה, אוקיי? אבל היא סתם המציאה, אם היא רק תראה את האמת, היא תראה שאני בסדר והכל אחלה, אוקיי? אבל מה תעשה כשהמציאות דופקת אותך, המציאות מאשימה אותך, מה אז תעשה? כשאתה מרגיש שהמציאות אומרת לך מה שאתה רוצה, לעשות לך הפוך. מה תעשה אז? אז אתה אומר, אני חייב להבין, למה המציאות עושה לי את זה? המציאות אומרת לך ככה, למה אני עושה לך ככה, מה תעשה עכשיו? עכשיו מה תגיד? הנה זומר, מה יש לעשות? אז אני אומר, בוא תנסה להבין. כי זה אותו דבר, זה אותו דבר. נגיד לך יותר מזה. אתה אומר שזה שביחסים עם עצמי אני לא יכול לשאול שאלה, אז גם אני לא יכול לשאול שאלה איתה? אני אומר שאם מול עצמך לא לך את השאלות האלה, של למה זה קורה וכו' וכו', אז לא היית חייב לשאול את זה איתה. אבל אני אומר שכרגע התרגול שלך לשאול את זה מול המציאות הוא דרך זה שתשאל את זה איתה. אני משהו פה לא ברור. אתה יכול להתחמק, אתה יכול לפתור את כל הקונפליקטים שלך עם הבחורה בצורה פשוטה. שאל את עצמך, למה אני בכלל רוצה אותה? מה אכפת לי? זה משנה? זה לא משנה? והנה יצאנו מהמשחק, נכון? יפה. שאלה, מה קורה אם אחר כך? יש לך עוד מערכות יחסים עם החיים, עם העבודה, עם עוד דברים, בריאות שלך, זה גם מערכות יחסים. מה קורה ששם זה לא כרצונך? לא, אין לי כוונה להתחמק. לא אמרתי שיש לך, לא, רק אל תחשוב שמישהו פתאום ייעץ לך, יגיד לך, עזוב אותך, מה זה משנה, זה בחורות, זה, מה זה, אתה מבין, כל מיני כאלה נגיד. אני איתו עכשיו. הלאה. לא, בסדר, אפשר. כן. אוקיי, נניח שאני מנסה להיות עוד אולי... אני מסביר לך שזה משהו בגישה שלך, זה משהו בגישה שלך צריך לשנות, בגישה. בגישה, בראייה השטחית. היא אמרה לי, ככה טוב, כי אם היא תראה, אז היא תראה שאני צודק. מה זה החשיבה הזאת? לא, הבאתי שני צדדים, מה שתחיל. בסדר, בסדר, בסדר. לא, יש שם עוד משהו, אנחנו עובדים ביחד. עכשיו, יש לפעמים שצריך. שאני רוצה לעשות עבודה מסוימת, והיא במצב הזה, ואי אפשר לעשות את העבודה הזאת כשהיא במצב הזה. אז גם זה אחד המניעים לצאת רגע מהריב כדי לבצע משהו. אחד המניעים שלך. שברור. אז מה אתה בא להגיד בזה עכשיו? לא, שאני אומר שזה לא מקום שאני יכול... טוב, אני כאילו אשאל... אתה אומר לי, תתעסק בלשאול את עצמך למה... זה מה שאני אמרתי. קודם כל, למה אתה אומר, זה לא מקום שאני יכול, תגיד, אני לא יודע איך. למה אתה אומר, לא יכול, למה אתה יכול ואתה לא יודע? למה אינסטינקטיבית אתה אומר, אני לא יכול, לא מקום שאני יכול, תגיד, אני לא יודע איך. או לא יודע אם יש אפשרות. למה אתה אומר, אני לא יכול? למה אתה במחויב, לא יכול? למה להגיד לא יכול? למה להגיד לא יכול? הלאה. למה שאתה אומר, אני לא אגיד, אולי אתה יכול להגיד. זה אחד. לא רוצה לעצבן אותך. אני מה אכפת לי, תגיד מה שאתה רוצה. תגיד מה שאתה רוצה, לא משנה. עכשיו בוא נתקדם. אני אומר משהו אחר. בסופו של דבר, ביום יום, אתה שמרו לך להיצמד לאמת, להיצמד למהות, לשאול למה, תכוונו גם על זה. לא רק על התיאוריות. למה? הנה, השאר הגענו לסוף, כי אין הבדל וסגרנו את המשחק. כי זה גם לא אמת, כי אתה גם לא באמת מתכוון לזה. עכשיו רגע, מה אני אמרתי לך? אמרתי לך, תתעסק רק בזה? לא אמרתי לך, תתעסק רק בזה. וחוץ מזה, אם אתה תתעסק בזה, זה גם יקדם אותך יותר מהר לפתרון במטרות שלך. אתה עכשיו נגיד נמצא איתה באיזה קונפליקט, ואתם לא יכולים לעבוד ביחד, ואתם צריכים לעבוד ביחד. אז מה הפתרון? אז מה שאתה חושב שצריך להיות, שהיא צריכה להגיד כן, אבל היא צריכה לעבוד איתו, אז בוא נשלים איתו. אבל זה לא עובד, נכון? איך אני יודע שזה לא עובד? כעובדה שיש בעיה, נכון? יפה. אז מה אתה אמור לעשות כדי לפתור את הבעיה? לשאול את עצמך, אולי נבין, למה זה לא עובד? עכשיו תגיד לי, אם אתם עובדים ביחד, אתם עובדים ביחד? כן. ואתם, למען המטרה, הייתם אמורים להיות מסוגלים לתקשר יותר טוב? כן. אז איך יכול להיות? אז בוא תנסה להבין, אז מה, איך היא לא רואה את זה, והיא לא רואה את זה?
לא, אתה זה פחות... נדמה לי, שאתה... זה פחות... היא אומרת גם, אני מבחינתי, אם היחסים איתך לא טובים, העבודה לא מעניינת. יפה, אז למה, אז מה אתה רוצה, אז מה אתה בא, אז כאילו, אז למה אתה מצפה שלמען העבודה... לא, כי זה לא נכון. מה לא נכון? רגע, רגע, מה לא נכון? בסדר, שיומנו. מה לא נכון? שהעבודה לא חשובה? לא הבנתי. כן, כי זה לא בדיוק ככה את זה, כי אם זה משהו ממש חשוב... ולמה שלא תגיד בעיניך זה לא נכון? למה אתה אומר זה לא נכון? אתה תחליט אם זה נכון או לא? תגיד, אני לא חושב שזה נכון. לא, כי אמרה משהו מכוון. אדוני, לא משנה לי כלום. אתה תגיד, אני חושב שזה לא נכון. היא אמרה לך משהו, אל תגיד זה לא נכון. תגיד, אני חושב שזה לא נכון. זה מחויב מצד השכל שזה לא נכון. אי אפשר לא יכול להיות תיאורטית שזה נכון. אין שום אפשרות בעולם שזה נכון. כן. שום אפשרות. אז איך היא אומרת את זה? היא משוגעת? היא משוגעת? היא יצאה כבר מסו שהיא פשוט יצאה מהשכל. וזה יכול להיות שהיא אומרת את זה. יכול להיות. אז אתה רוצה לי שהיא משוגעת? מה זה אומר עליך? חייב לעבוד איתה, מה אני אעשה? אני משוגעת אבל. איך אתה יכול לתקשר עם מישהי משוגעת? איך אתה רוצה לתקן מישהי משוגעת שאומר על דברים שלא יכולים להיות? לא, נניח... לא, רגע, רגע, עצור. היא אומרת... היא אומרת... רגע, היא אומרת... אם ככה, אז אני לא רוצה ככה. אני... טעיתי. אני איתך? מה אכפת לך? התשובה תהיה אותה תשובה בכל מקרה, נו. זה שתקשיב, בשבילך, לא בשביל. נגיד, היא אומרת לי, אם זה ככה, אז אני לא רוצה ככה. היא דיברה במוכלל. אז אתה יודע שזה לא האמת. אנחנו יודעים את זה, נו בסדר, זה ידוע. זה מה שאמרת. אבל אתה עדיין מצפה, אבל זה שזה לא מוכלל זה יודעים, זה לא אין פה מה לחדש. אבל הנושא אחר, השאלה למה אתה מצפה,